לילה טוב לכולם, השעה 11 איזה 11? עוד חצי שעה, 12 בלילה, אבל הבטחתי לעצמי אחד, שכל שבוע עולה ולוג או שניים, המטרה זה שניים, אם אפשר שלוש זה סבבה, אבל שניים זה מעולה, במיוחד עכשיו שקורים כל כך הרבה דברים ואני לא מספיקה לעשות כלום. אז אנחנו נעשה קצת עדכונים, יש לנו שתי עדכונים שזה העדכונים הכי מרגשים, ever. הראשון זה המטבח, שהוא כבר בשלבי סיום טירוף, כאילו מה שראיתם זה כלום לעומת מה שאני אראה לכם עכשיו. ושניים, זה התחלתי לארגן את היומולדת של נאיה. האמת שהתחלתי לפני שבוע, והיומולדת בעוד 10 ימים, ככה שיש לי ממש כלום זמן, דברים כבר התחילו להגיע, אני אשתף אתכם, והולך להיות מעניין. יאללה, בואו נתחיל במטבח, הולכים למטבח. טוב, אז אין ספק שיש הרבה הבדל מהפעם האחרונה שראיתם, עזבו שיש בלגן, סוף סוף יש לנו את העץ כאן, הוא עדיין לא מחובר, אופיר סתם שם אותו כרגע כדי שנוכל לראות, ותקינו לנו את הווטרפול, שזה אימאלה ואבאלה, וסוף סוף יש לנו מטבח, גם התקינו כאן, אתם רואים את זה? התקינו לנו את השיש! יו, זה כזה יפה. אגב, זוכרים שאמרתי לכם שהזמנתי וזה הגיע ממש קטן, אז הנה, זה גדול, החזרתי את הקטנים, אין בהם שימוש. אתם קולטים? כאילו, רגע, אני לא מספיקה להתרגש פה. אתם קולטים מה קורה כאן? אתם קולטים את המטבח? כמובן שזה לא גמור, אבל זה מלהיב ברמות. אני כאילו ממש בהתלהבות C. הנה, אני מנסה לעשות דברים למולדת של נאיה, נדבר על זה. ואני מתרגשת, אני מתלהבת, אני שם יהיה לנו ארון, גם פה יהיה לנו ארון, אז לא לדאוג מהבחינה הזאת, ואני מקווה שכבר השבוע אנחנו נעיף מפה מלא מלא דברים, ואז יהיה כזה ממש מינימליסטי, עם כלום ושום דבר על השיש, ואני ממש מחכה לזה. יו, זה כזה יפה. תכתבו לנו מה אתם חושבים על המטבח החדש שלנו, אני בינתיים מרגע אסדר פה קצת, ואנחנו נשב לקשקש. כמה דברים מסרטון קודם, הדבר הזה זה שלמות, אני מתה על זה, כל בוקר אני עושה לעצמי קפה וזה די קליל, מחר בבוקר אנחנו נפתח את הבוקר עם הקפה ואני אראה לכם איך אני עושה את זה. קניתי קצת שטויות למטבח, אתם מכירים את זה ששמים פה קף כשמבשלים, זה ממש ממש נוח. זה ישן, אני צריכה לנקות אותו, רואים שהיה פה קפה, אז אני אנקה אותו. וחנתי עויות בניסיון לעשות משהו ליומולדת של נאיה, וסך הכל המטבח הוא כמעט מוכן. תראו איזה יפה הקרש שקניתי, זה מטארגט, אני שמה לכם לינק למטה. סליחה, זה מוולמרט, וולמרט? לא, זה מטארגט, זה מטארגט בקיצור, וגם זה מטארגט. בואו נדבר קצת על המולדת של נאיה. אז מה שלקח לי הכי הרבה זמן זה בעצם לחשוב על קונספט, על ערכת נושא, שזאת תהיה היום הולדת של נאיה. העניין הוא שבהתחלה היו לי כמה אופציות, אחד זה כדור פורח, שתיים זה דובים, שלוש זה קשת בענן. ואז אמרתי עצמי, בא לי משהו מיוחד, די, אני עוברת על הפינטרסט, כולם עושים את אותו דבר, בא לי משהו שלי, משהו שאני לא רואה כל הזמן, יכול להיות שעשו אותו, יכול להיות שלא עשו אותו, יכול להיות שעשו אותו חלקית ולא ברמה שאני עושה, והחלטתי ללכת על זה. אז הקונספט שלנו הוא קונספט ממש ממש מעניין, אני אתן לכם שני רמזים ואתם נראה אם תבינו לבד, בסדר? אני אראה לכם היום רק כזה תמצית ואנחנו נמשיך לדבר על זה בבלוג הבא. אז אני אראה לכם קודם כל את הציפורניים שעשיתי, איך הרבה זמן שלא עשיתי, רגע אני אהפוך את המצלמה. אלה הציפורניים שלי, איזה יפי, איזה יפות. אוקיי, זה רמז אחד, והרמז השני, אני ככה חושפת בפניכם משהו שלא בטוח שרציתי לחשוף, אבל זה השמלה של נאיה. קלטו את המתיקות. כאילו, אתם מבינים מה הולך כאן? שנייה זה הפוך. ככה. אוקיי, זהו, לא מגלה לכם יותר, זהו, בסדר? זהו, עשיתי ככה, ויבין. עכשיו. אני בהתחלה רציתי לעשות עוגה שהיא מלא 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 פרחים, ואז אמרתי, טוב, זה מה זה מיותר? זה אחד הדברים המיותרים, כי בסוף אף אחד לא אוכל מזה, זה נשאר סתם, זה הכל זה בשביל התמונה, אז בואו נחשוב על קונספט חדש, שישבתי וזה, ואז כזה, בדולה שנתנה לי רעיון, ואמרנו, נלך לעשות קייק פופ.
פופקייק, קייק פופקייק פופקייק. ומה זה אומר? זה בעצם כדורים כאלה שיושבים על מקל, ואותם אני בעצם יסדר כמו עוגה, יהיה משהו קטלני ביותר. קיצר, מגניב, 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 מגניב. אז החלטתי שאני אנסה לעשות את זה לבד, כי הדבר הזה יקר ברמות. מישהי שמעצבת את זה, ל-12, היא לוקחת $58. עכשיו היא עושה את זה מאלף, כן? שום ספק בעניין. אבל אמרתי, טוב, אם זה הבלילה עולה לי $3, ושוקולד עולה לי $3 שמחזיק למלא מלא מלא, ובכל חפיסה יוצא לי איזה 15, בוא ננסה לעשות לבד. אז אמנם זה לא יהיה עיצוב מטורף, אז אני אביא כאלה ואני אזמין קצת מסטארבקס. בסטארבקס זה עולה 2.5 אחרי כל המע"מ, אצלה זה כאילו $5 ליחידה. עכשיו אין ספק, היא עושה את זה מושלם, מגיע לקבל כסף, אבל לא בא לי לבזבז, יש לי תקציב מסוים ואני לא רוצה לחרוג ממנו. אז אמרתי, בדברים האלה אני אכין חלק, סטארבקס אכין חלק, ויהיה מושלם. אז התחלתי להכין, תראו. אז החלטתי שבמולדת של נאיה לא תהיה עוגה, אבל הולכים להיות דברים אחרים, אז אני הולכת לנסות ולראות אם אני מצליחה להכין את זה. אם לא אני אצליח לקנות, אני מקווה שאני אצליח. אז לקחתי את הבלילה המוכנה הזאת, כי אני אוהבת לעשות דברים קצת יותר בקלות, ואנחנו מתחילים. הרבבתי את כל הבלילה יחד עם חמאה ומים, כפי שרשום, זה ממש ממש פשוט, זה רשום פה. ועכשיו אני מכדררת, הופכת אותם לעיגולים. שתבינו שאתמול כבר ניסיתי משהו אחר, וקניתי את הבלילה לא נכונה, ולכן יצא לי עוגיות חמאה. אז אני מתחילה לכדרר, ואני מקווה שזה יעבוד, כי אנחנו כזה בארגונים ליום הולדת של נוניק, ובא לי שהכל יהיה פרפקטמנטה. אני מכינה גם את השוקולד לאחרי זה. בואו נראה שהוא טעים. טעים. אז אני אתחיל בעיגולים, ובסוף תראו מה יוצא. בינתיים הכדורים נראים נחמד ממש. מקווה שיצא סבבה. איזה כמות קטנה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. תכלס לקנות 12 עם מישהי זה $58. אז אם אני אצליח להכין אותם והם יהיו אש, וואו. זכיתי. זה עולה $3. זה מגיע כבר עם זה. טוב, השוקולד הלבן כבר מוכן. אני ארבב אותו שלא יהיה לנו גושים. ואז אני אטבול כדורים בתוך זה. ובואו נראה איך יצא. טוב, אל תשאלו אותי מה הכנתי, אבל בואו נראה מה יצא. בינתיים אני מנסה עוד דבר קטן. טוב, זה יצא ממש חמוד, ואני יכולה לעשות את זה בכל מיני צורות. וזה ממש מגניב, תראו. ואכיל. מעניין איך יצא. אני אביא לאופיר לטעום, נראה מה מגיד. רוצה את העיניים שלו? איך העיניים? זה פרצוף, את בטוחה שזה אכיל? מה? והגיעו כל מיני דברים לעיצוב של השולחן של נאיה. אני אעשה לכם כזה בתמצותי קטן, ואנחנו... או שאני אראה לכם כבר הכל. טוב, בואו נתחיל. נו, אני אראה לכם ו... ורק תדמיינו איך זה הולך להיראות, טוב? טוב, אז מה שהגיע, זה אחד זה פלקט, אני תכנתי שיהיה יותר גדול, אבל וואלה, זה גודל מושלם, ככה אני יכולה לשים לה את זה אחרי זה בחדר. כתוב עליו כל מיני דברים, אני לא אגע בזה עכשיו, אני אראה לכם את זה אחרי זה, בסדר? עכשיו זה רק כזה מהיר, מהיר, מהיר. יש כאן שתי תמונות שהן מגניבות גם לשים בדקוריישן. עשיתי לה מדבקות לבקבוק, שזה קטלני, זה הולך להיות בכל הבקבוקי מים שהולכים להיות באירוע, מסביב לבקבוק. עזבו שדבקתי את זה עקום, אבל משהו כזה. והולכים להיות מתנות, ויהיה כזה thank you שבאת, מנאיה, והכל מעוצב, והזמנה לאירוע. אני לא אמרה לכם את הכל, אמרתי נצא חלקית, אז זה בערך הרעיון. אז אני מקווה שאתם כבר מתארים לעצמכם מה הולך להיות כאן ואיך זה הולך להיראות. וזהו, ויהיה מעניין. אופיר האמת היא פעם ראשונה פחות בעניינים, אני דואגת להכל. הוא רק יעזור לנו באוכל, החלטנו שאנחנו עושים אוכל חלבי, ככה שזה פחות מורכב. אתם יודעים, גם לקנות בורקסים וקפואים, וכן להכין פסטות ולהכין... פיצה נגיד נזמין, אבל סלטים וזה אנחנו נכין, כי לא בא לי כאילו שעות להיות על הרגליים ולהתעייף לפני, כי זה גם ככה הולך להיות אירוע מעייף. אז בא לי הכי בסיסי, הכי פשוט, הכי טעים להביא גבינות, להביא סלטים טובים, כאילו להכין.
סלטים טובים, להכין פסטות, שזה די דברים קלים ומהירים, ולהזמין פיצות, להזמין, לא להזמין, להפות את הבורקסים, ובאמת שזה יהיה הכי קל מהבחינה הזאת, כי יש גם לטפל את נאיה ביום הזה, זה יוצא ביום ראשון, כאילו יום הזה שלה ביום שישי, שאני צריכה להכין לגן קאפקייקס, וחגיגה תהיה ביום ראשון בעזרת השם, ושלא יהיה גשם, אמן, אמן, תתפללו איתי, זה מה זה חשוב, זה קריטי, קריטי, קריטי. כאילו אם יהיה גשם, הלך עלינו. וזהו, אני לא אמינה שהיא בת שנה, הזמן טס, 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 כאילו, אין, זה לא אמיתי, כאילו, אין לי אפילו איך לתאר את זה, אני לא מאמינה שעברה שנה, מהרגע שאמרו לי, יאללה, הולכים להוציא אותה, זה היום, כאילו, אימאלה, ממש. אני אפילו סיפרתי לכם את כל סיפור הלידה בחיי, שאחרי הסרטון הזה אני הולכת ורואה את הוולוג לידה שלי, שעשיתי ביוטיוב. כי זה ממש מעניין, כאילו לחזור, אימא לה, עברה שנה. הזמן טס, חבר'ה, תהנו איתם, באמת. עברה שנה וגם עברו כל כך הרבה דברים, ועכשיו רשמנו אותה לגן. ואני גם אספר את כל הסיפור של הגן, למה ואיך ומה קרה, והאם רצינו עכשיו לשים אותה בגן או לא רצינו לשים אותה בגן, וזה יצא ככה ו... אספר לכם הכל, ואני ממש שמחה שניתן לי להיות איתה 11 חודשים ביחד, כמובן שעבדתי והרבה פעמים היא גם באה איתי, אבל אין ספק שזה כיף שאפשר להיות עם הבייבי כמה שיותר ולנצל את הזמן, כי זה רגעים שלא חוזרים ווואלה, אני ממש מתגעגעת אליהם, באמת, ישקר מי שיגיד אני לא מתגעגע לזה, זה כיף לחלוטין, הייתה לי שנה מדהימה, אני מדברת עכשיו על להיות בבית איתה, גם תוך כדי עבודה, כי אני עצמאית, אז היה לי מדהים, באמת, כאילו, הייתי פותחת את הבוקר בספורט כזה, ומתיחות שאני עושה עליו, ותרגילים מסוימים, ושתרים את הצוואר, וקיצר כל מיני דברים, שזה טס, בא לי שוב. וזהו, אז אני עולה לישון, כי השעה כבר 12 בלילה, ואנחנו מקשקשות, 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 ונגמר הזמן, ואני צריכה לישון, ומחר אני קמה מוקדם, נשים את נאיה בגן. אז כמובן שאחרי שהיום שאיחרתי, שמתי אותה ב9:30 במקום 9. איזה פדיחה. שעון מאור לא עבד ונאיה פרגנה בשינה. anyway, אז אני הולכת לישון, ואם יש לכם שאלות, תשאלו מה שבא לכם, ובואו לעקוב אחרינו באינסטגרם, כמובן, ואל תשכחו להצטרף למשפחה ולעשות לנו סאבסקרייב. love you ולילה טוב.